שלום לכם, בשיעור הזה אנחנו נלמד להתקין את תוכנת הג'ומלה על השרת JSCS. אם אתם זוכרים, בשיעור הקודם אנחנו העתקנו את הקבצים לספרייה במחשב שלנו, שקראנו לה TestMe, גם לאתר קראנו TestMe, ונתחיל. נלחץ על TestMe, ייפתח לנו חלון עם חלון של שלב ראשון בהתקנה, בחירת השפה. במקרה הזה המערכת זיהתה ששפת האם שלנו בעברית, לכן היא בחרה עברית. אם אתם רוצים להתקין בשפה אחרת, ניתן לבחור מהרשימה כאן שפה שונה. נלחץ על השלב הבא. בחלון הזה, בדיקות שלום התקנה, המערכת בודקת האם אחת האפשרויות או הפריטים אינה מאופשרת. במידה ואינה מאופשרת או לא מתאימה, היא תופיע בצבע אדום. במקרה הזה אנחנו רואים שהצגת שגיאות מופיע באדום. אנחנו נעזוב את זה בשלב הזה. זה לא מפריע לנו להמשך ההתקנה. נלחץ הבא לשלב 3. בשלב הזה אנחנו רואים את רישיון הג'ומלה. ניתן לקרוא אותו. במקרה שלנו נעבור הלאה לבסיס הנתונים בשלב 4. אוקיי, הגענו לשלב 4. הגדרות בסיסיות. אנחנו נעזוב את סוג בסיס נתונים. נבחר MySQL. בשרת מארח נעתיק את המילה localhost. שם משתמש נבחר root. סיסמה נעזוב כרגע ריק. שם בסיס נתונים, אנחנו נבחר את הבסיס נתונים שרשמנו בהתקנה בשיעור הקודם. במקרה שלנו זה היה TestMe. ונלחץ על הבא. אוקיי, הגענו להגדרות FTP. במקרה שלי אני אעזוב את זה ריק, יעבור לשלב הבא. שלב 6, הגדרות. אז שם האתר, ניתן שם לאתר. אפשר לתת איזה שם שרוצים, אפשר לשנות את זה בשלב מאוחר יותר. במקרה שלי שוב אני ארשום TestMe. כתובת דואר אלקטרונית, נרשום כתובת. ניתן כמובן לשנות את זה בשלב מאוחר יותר. סיסמת מנהל, חשוב מאוד. אנחנו נרשום סיסמה, במקרה שלי אני ארשום גם TestMe, כי קל לי לזכור את זה. TestMe. נוודא שסיסמת מנהל שוב. נרשום אותו סיסמת מנהל. ועכשיו חלק חשוב מאוד, אנחנו במקרה שלנו נתקין גם קובץ מידע לדוגמה. קובץ זה מכיל כל מיני מודולים, רכיבים, דפים שמותקנים מראש כדוגמה. אנחנו נלחץ על זה, התקנת קובץ מידע לדוגמה. וראינו שהמידע הותקן בהצלחה. כל חלק למטה, אנחנו נעזוב את זה. ונלחץ על הבא לסיום. אוקיי, סיימנו את ההתקנה של הג'ומלה. יש לנו כאן הודעה חשובה. הג'ומלה לא תאפשר לנו להיכנס לאתר או לפאנל הניהול עד שלא נסיר את ספריית ההתקנה. כדי להסיר את ספריית ההתקנה, פשוט מאוד, נגיע לבראוז ונמחוק את קבצי ההתקנה. קובץ האינסטול וקובץ האינסטול. מחקנו אותם. זה הכל. נלחץ על TestMe. ונכנסנו לאתר שהתקנו. עד כאן השיעור הזה. שיעור הבא אנחנו ניכנס לאדמין ונשנה את האתר לעברית. אז להתראות.